במהלך מצוד של לוחמי הימ"מ במחנה הפליטים ג'נין, אחרי חוליית מבוקשים שתכננה לבצע פיגוע בטווח הזמן המיידי בתוך שטחי מדינת ישראל. תוך כדי המעצר, המבוקש פתח באש לעבר הלוחמים, כשיושבי הבית חפים מפשע נמצאים בתוכו. הכוח חילץ את יושבי הבית תוך כדי סיכון הלוחמים. במהלך החילוץ אף נפצעו שני לוחמים. לאחר החילוץ, הכוח פגע במבוקש והרג אותו.